שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של GameSabress. אני עומרי. אני אתמול הצגתי את עצמי ומה הולך להיות בערוץ, וכן, עכשיו אני בעצם מתחיל עם הסרטונים. אז זה בעצם פרק ראשון של הסדרה שאני הולך לעשות לסינגל של הקוד 4, והנה כאן אני מתחיל. עכשיו אני לא אשקר לאף אחד, אני סתם גמרתי את המשחק פעמיים, כן? בסדר, כשאני מקבל קול אוף דיוטי אני קודם כל חורש את הסינגל, אחר כך את המולטי. אני לא כמו גרג, רק את המולטי. אז גם הסינגל מעניין אותי, ויאללה בואו נתחיל. אל תשכחו לעשות סאבסקרייב. גז, יש לו גזים לגז הזה. לגז יש גזים. שוב כמה ערבים. מה אמרת? הולכת לפה? טוב. שואו, מה זה? אין מלא. הנה, רגע. בום, איזה יופי באמצע. לא. From the hip זה לרסף, אבל אני רסף. יואו, אימא'לה. זה מודי, אתה רוצה בסדר, אבל יאללה, תן לי לראות את הדברים. נו כבר! בום! היי שיט, הוא אמר יותר מהר. הוא אמר הכי מהר שאני יכול. ייי, מה זה פרופר? לא רוצה, אתה תגיד לי קודם מה זה פרופר. בוא לפה, רגע, דקה, אני לא מצליח לעלות. אתה תגיד לי עכשיו מה זה פרופר? תסתכל לי בעיניים כשאני מדבר, מה זה פרופר? את האקדח המאסטר שלך. לא רוצה, הנה בטיח. מה? שיט, מה זה חרא הזה עכשיו? טוב, נו, בסדר. טרולינג, אני אעשה לו טרולינג. מה זה פה רגליים שלי? איפה רגליים שלי? למה לי רגליים? טוב, יאללה, הנה, בוא. הנה, ראית? אני עושה לו פייק סוויץ'. לא רוצה. הנה, בסדר. טוב, לחתוך את האבטיח. שואו! הנה, זאת החתיכה שאני רוצה. בא לי את זה, אבל די, בא לי את זה. טוב, בוא נעשה פרייס. ואתה גם נקניק, יושב לי פה. זוהר מהפה שלו. הנה, תראו, ממש זוהר מהפה שלו. בוהק, כאילו זכוכית. בואו נלך. יואו, הנה מסוק, הוא נוחת. יותר מהר. 1, 2. יואו, זה נפתח. מה? ברצינות? לא נכון! יואו, what the fuck? טוב, הנה, די משהו, עכשיו אני ארציני. עבדתי עליכם, אני לא ארציני. הנה, יואו, שזז. היי, הנה פרייס. הנה, אתה רואה אותי? אתה לא רואה אותי. איפה? קוקו. So it's your turn for the CQB test. Everyone else head to observation. For this test, you'll have to run the cargo ship solo in less than 60 seconds. Gaz holds the current squadron record at 19 seconds. Good luck. Climb the ladder over there. טוב, השיא של גז שיש לו גזים, הוא אמר שהשיא שלו זה 19 שניות. אני צריך לסיים פה את המבחן של ה-CQB ב-19 שניות כדי לשבור את השיא. בסדר, יאללה, אני יודע, נו. שיט! לא! On my go, I want you to rope down to the deck and rush to position 1. After that, you will storm down the stairs to position 2. Then hit position 3 and 4, following my precise instructions at each position. בסדר, אני יודע, אני אצלוף לך בראש, נו כבר. יאללה. Go.
Position 2, go! Hit the targets! Flashbang through the door! שיט, שיט. Position 4, hit the targets! אוקיי, הנה, אני פוגע בטארגט. Shoot the other target. Position 5, go! Hit the נו, די כבר, תן לי. 6, go! Flashbang through the door! Hit the targets! Final position, go! איזה אקשן. Sprint to the finish! Alright, so, that's enough. You'll do. טוב, רגילה, Climb up זה the טוב ladder if you גם. want another go. Otherwise, come over to the monitors for a debrief. Gentlemen, the cargo ship mission is a go. Get yourselves sorted out. Wheels up at 0200. Dismissed. טוב, יאללה, נסיים רגילה. טוב, אז עד כאן היה הפרק האחרון, סליחה. עד כאן היה הפרק הראשון של הסדרת קוד 4, והשני של גיימסאברס. תעשו סאבסקרייב, תנו לי לייק, ואל תשכחו, תמשיכו לזרק, סתם, זה של ניובטיוב. טוב, יאללה ביי.